just a poor boy, though my story is seldom told. I have squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest, still the man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared. אודי טמפלרו הגדול הענק. אנחנו מגיעים לגמר, כיתה ז' 2. כל הבית ספר. כל הבית ספר. בחבלים, מסביב. אני זוכר. אתה זוכר? כן. לא, תן להם להמשיך. ירון תופס יום. רגע, אני זוכר את הבניין מהצד השני. 4-2 מפרשת חמשיר. שער עצמי! הגיע לי שער עצמי! Asking only workmen's wages, I come looking for a job, but I get no offer. הנה ההתחלה, וההתייצבות הראשונה. רגע, עכשיו אני צריך קצת עזרה, כנראה זה ההבדל היחידי. ההבדל היחידי שכבר הייתי הולך לבא. מאמינים לי שהייתי טוב. אבל בזמנו היחידי שלא התבגר. התמונות רותי, נכון? לא יודעת מי אתה. אחרי שרעננתי את התאים האפורים שלי עם עירית שפירא, אז את המושג בסטיליה, זה המחזור שלנו המציא. בטח למדנו אז על המהפכה הצרפתית. לקראת 14 ביולי. אם זיכרוני אינו מטעני, שי ויטרט הוא זה שהעניק את השם. שי ויטרט העניק את השם לבסטיליה. אין יפניות. יפניות. שלוש, יושבים פה, מי נדבק אלינו? אמנון! דלי, תעיפי אותו מפה! אמנון מתגרזק, הוא ממשיך לבוא. עוד פעם הוא בא. היינו מחברים שמה, מעשנים סיגרים, מחכים, אני לא מנשנה פה. אבל אז זה היה מותר. זה היה התרגשות גדולה. עכשיו, הדשא, זה היה, כאן היו הי"ב, נכון? י"א-י"ב. כשאנחנו למדנו שם בקומות, איפה פה גם הייתה מעבדה, אז בין לבין היה דשא. אני זוכרת אותו כנורא גדול, עכשיו נראה שבכלל לא היה גדול. לא, שלא היה גדול. וישבנו על הדשא, ואסור היה לדרוך, בכיתות ז' אסור היה להם לעבור לדשא של הי"ב. את יהודית שאול. כן, יהודית שאול, עליה לא דיברנו בכלל, כן, בוודאי. היו יכולים לסבתא אצלנו, מסכנה, קיבלה תואר. פעם אחת, אני זוכרת שאמרות מישהו תמיד אמר, אני לא יודעת, זה לא היה, הוא היה סבתא, הוא הראה לי, הייתה מישהי צעירה, אבל צורת הלבוש שלה, יהודית שאול, זה היה תמיד שלי מחצב, נחום, לא זוכרת מה שם המשפחה, אבל אני לא יודעת איזה מחזור זה היה. טוב, לא משנה, לא חשוב. מחצב מי היה את זה? רוקח. רוקח היה, אבל היו, אבל נחום מוכר לי, הוא לא היה אצלנו, אבל מוכר לי. נער מאוד מאוד כישרוני, תלמיד טוב גם. אז הם עשו,
הם עשו, הוא בא אליי והוא אמר לי, אנחנו רוצים, יכול להיות שיהודית שאול הייתה מחנכת של הכיתה השנייה, היו 2 כיתות, שבתוכם היו מגמות. אז כמובן ששמחתי מאוד שמישהו מארגן, איך זה היה? הם כתבו שיר, והם אמרו שזה מישהו חובבני, מה הם עשו? ושאלו אותי מה דעתי, אמרתי, בזה אני לא בקיאה, אני לא קוראת שירה, אני לא בקיאה. יהודית שאול, 2 שירים, אחד חובבן ואחד איזשהו משורר שהם לא רצו להגיד מי. בקיצור, הם הפכו את הסדר. נתנו לה לתת... והיא, כמורה, אני לא רציתי להסתבר, והאמת שאני גם קשה לי, אני לא מצויה בזה, כן? אז מאז שגמרתי תיכון, אז הנה, זכרתי, אבל שנמה נתנה לי פעם את השירים שהיא כתבה. קום על הרגליים. תגיד לאט את המספר תעודת זהות שלך, אתה יכול גם את הנייד באותה הזדמנות? 092380772. בן? כמה אם כן? 75 פלוס. נשאיר את הפלוס. בית המשפט היה שמח לשמוע את הגיל המדויק, אבל נזרום איתך. נמצא לאחר חקירה שנערכה 39 שנה ונתפס בחיפה והועבר למעצר מינהלי. מואשם בסעיפים הבאים, אתה יכול לשבת, ישי. בעצם תעמוד, תעמוד, 3 סעיפים, ידיים שלושה לסמוך עליך. בגידה בעת מילוי תפקידו כמורה, נאשם אשמה מספר 1. שימוש באמצעים לא חוקיים להשכנת שקט בכיתה, אשמה מספר 2. קשירת קשר והתנהגות לא ראויה והליכה עם סנדלים. גם עכשיו הוא בא לבית המשפט עם אבל סנדלים. זה לא אותו זוג, זה לא אותו זוג סנדלים. ישי, אתה יכול לשבת את זה, את העניין הזה לבדוק אחר כך, אני לא מאמין שגדלו לך נעליים, הרגליים. ישי, ראשית, מה זה? יפה, ישי. מוצג מספר 1 בתביעה. איפה היית בשנים 1973-1976? האם לימדת תנ"ך באותם שנים? ישי, האם יכול להיות שבאותם שנים, במקום ללמד תנ"ך, לימדת ערכים, אקטואליה, להיות בני אדם, סובלנות, חינכת ולא לימדת תנ"ך? מה יש לך להגיד נוכח אישום חמור זה? בשנים ההם, אני מניח שניסחתי את עצמי בסיסמאות כאלה. כיום הייתי בוודאי הרבה יותר זהיר. אולי בגלל זה אני כבר לא בהוראה. חרטה מעשיך באותם שנים. הידידויות הכי טובות, לא יודע אם הכי טובות, אבל הכי חמות, הן זכורות לי של מהם. יפה, ישי. סעיף נוסף הוא זריקת גירים על תלמידים. האם זה נכון? מודה. ברור לך שהודעה ולא תהיה כאן עסקת טיעון, אבל הודעה אולי משהו יקל בעונש. מודה. האם בדקת את אחוזי הפגיעה? בטוח שאני נמוכים. באחוזים? לא יכול. האם היום היית חוזר ללמד? מה היית זורק? היום לא הייתי רק מילים. יפה, ישי. לפני שחבר המושבעים מתכנס ב3 בספטמבר לדון בעניינך, יש משהו להגיד בכל המחזור שאתה זוכר, סיפורים, משהו שאתה רוצה, שאתה זוכר, שיקלו בעונש כמובן? אולי מטעמים ביוגרפיים או מטעמים פוליטיים, או שאני יודע מה זה המחזור הזכור ביותר. יש שם לא רבות של תלמידים ותלמידות, שאני כמובן זוכר אותם, והם פעילות חמות מאוד. יפה, אישה, אז כנראה שתצא זכאי.
אדון אלי, זה המחזור י"ד הכי טוב שהיה באר-טוביה, מה קרה לך? מסכים איתי? אם אף אחד לא נכנס לכלא, כתב לא היה במחזור מאוד, נכון? יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות של אחרים. שנים הם נפתחים ונשארים סגורים, נאחזים ברוח. כל אסון עודף אחר, זה בא, זה מדבר, חוזרים לפצע בטוח. עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, זמן יפה יותר, תביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות של אחרים. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות של אחרים. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, רודפים אחרי השמש.